הבנתי עכשיו מאיפה המצב רוח. שמעתם ילדים, אמא מצאה דרך לנקום בי. מה זה? חלילה, מה פתאום, למה לנקום? להפך, אני נותנת לך פה הזדמנות להיות הכלי קיבול, להיות התבשיל המהביל. כמובן, זה דגם שרק מדמה את המשקל של הבטן, כן? זה בלי כל הצרבות והרגליים הנפוחות והגזים. כן, כן, אין צורך גם לדבר על הגזים יותר מדי, יש אותם מספיק בבית. כן, קשה לך לשמוע על הגזים? לא קשה לי, אני כבר חי איתם, הכל בסדר. יופי, שבוע שלם, בבקשה. אין בעיה. מאתגרת אותך עכשיו, שבוע. ילדים, חבר'ה, אבא בהיריון כל השבוע. מזל טוב, מיקי. תודה. פלח אבא. כן, ממש, ממש משלים את הקרס שכבר צמחה לך. חמודה, הנה עוד אחת שאוהבת אותי. יפה, בסדר גמור. אתם הולכים להיות עדים לתבוסה מאוד כואבת. בופצ'ו, אני לא ידעתי שהיריון, מילא מביא איתו גזים, גם ילדותיות? ילדותיות? אני ילדותית? את לא ילדותית? אני? בסדר.